קיץ בריא לכם, מאזינים יקרים, מה שלומכם? מוצאי חג השבועות, אני נרגש להקליט לכם שוב כאן את הפודקאסט. מאחורי המיקרופון מדבר איתכם יוסי אלקלצקין, והפעם אני לבד. אז אחרי שני פרקים מיוחדים עם החזן חיים גנץ, ידידי וראי שישב כאן, וקיבלתי המון המון תגובות מחמיאות, מחממות, על התוכן שהיה עם חיים גנץ. קצת ביקשו שיהיה יותר יצירות, אבל לא שייך להספיק את הכל בפרקים אחדים, ובעזרת השם הוא עוד יחזור, ויהיו כמובן הרבה יותר יצירות. אני תמיד מקפיד שהפרק לא יהיה יותר מדי ארוך, שלא נגיע למצב שחס וחלילה תפסת מרובה, לא תפסת. התלונה המרכזית שהייתה על הפרקים האלו, עניין הסאונד. אז זה, רק יש לי דבר אחד לומר לכם, זה בטיפול, ועד שנצליח לתקן את זה, להחליף את המיקרופון ולהגיע למצב של שלמות של סאונד. לא נצליח נראה לי להגיע לשלמות, אבל לשאוף לכך ולנסות להגיע. יש לי חובה אחת כלפיכם. הבטחתי פרק מיוחד בעניין הרב קוק ושלמה קרליבך. אז כפי שידוע לכם, הרב דוב קוק מטבריה, צדיק מיוחד וגדול, ענק שבענקים, ממש גבלת שבגבלת, כמו שאומרים, חובב מיוחד של שירי קרליבך ומבין שירי קרליבך. היה לי אירוע פרטי עם המקהלה, כפי שסיפרתי, אני ועוד כמה אנשים בודדים ישבנו עם הרב, ופשוט הייתה חוויה שמימית, מרגשת, וכפי שאמר הרב, לא מן על מעדן. הרב מאוד מאוד, מעבר לזה שהוא מבין בניגוני קרליבך, הוא אוהב לרדת לפרטים הקטנים של הניגון, להבין את המהלך של הניגון, למה קרליבך לחין את זה בצורה כזו, והרבה פעמים הוא ככה מתבטא על השירים. השיר הזה הולחן ברגע של עירור תשובה, השיר הזה הולחן בעדנה דחדוותה, וכל מיני ביטויים מעניינים שהוא מרגיש בשירים האלו. אז כפי שהבנתם, הפרק הזה מוקדש כולו לשירי רב שלמה קרליבך, ואנחנו ננסה להעביר לכם קצת מהחוויה הכל כך מיוחדת והנדירה שהייתה לנו שם. חברי המקהלה הרגישו פתאום בחוויה יוצאת דופן, ושכחו שהם באירוע. הרב פשוט קרא לנו לשבת לידו, וזה היה ממש כאילו קומזיץ אישי לחברי המקהלה. אז נרוץ רגע ישר לשיר הראשון שהרב שר, לפני ההדלקה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. אז במקום להתחיל שירי רגע שדקניים, הרב פשוט התחיל לשיר, אונו השם, אונו השם, אווי שיונו. אני אשאר לכם את זה בכוונה מהר, כדי לנסות להזכיר לכם איזה שיר אני הולך להשמיע עכשיו. זה כמובן לחן של שלמה קרליבך, חזר על זה מספר פעמים, ותוך כדי היה את ההדלקה ועברנו לשירים המפורסמים בר יוחאי ואמרתם כל החי וכו'. אז הנה לכם ההקלטה, שלמה קרליבך, אנא השם הושיענה. Hashem, Hatzli Yigal.
יפהפה, זה מתוך אלבום מקדש מלך. אני חושב שדיברתי איתכם בעבר על האלבום הזה, ואנחנו עוד נשמיע כאן כמה יצירות בפרק הזה מתוך האלבום. כמובן שהעיבוד הזה עיבוד יפהפה, ואנחנו לא, זה היה בהתראה של מהרגע לרגע. מי שמכיר את הרב קוק, אז פשוט הוא יכול לעצום עיניים לשנייה או שניים ופשוט להתחיל שיר שבאותו רגע מאיר לו הערה מהשמיים, שזה השיר שעכשיו צריך לשיר. ופשוט קיבלנו הוראה לזרום עם כל שירי הרב קרליבך שנקבל. בלי לדעת איזה שיר אנחנו הולכים לשיר בעוד רגע, או מה השיר הבא, שום שמץ של מושג, ואף אחד לא יודע איזה שיר הרב הולך להתחיל. בואו נקפוץ להמשך תחילת הסעודה, איך שהרב התחיל באחד השירים האלו. אני מצטער על אם זה יהיה הסדר הלא נכון שככה היה בסעודה, אבל בניסיון להעביר את הרשמים, אז אני נזכר תוך כדי שאני מדבר איתכם מה היה שם התחושה בחלל החדר. אז הנה עוד שיר מיוחד. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תאמי, וגם על זה הרב התעכב המון המון, שר שוב ושוב ושוב כדי שנרגיש איתו ביחד מה שהוא מרגיש בשיר הזה. שלמה קרליבך, לא תבושי ולא תקלמי. Thank you.
say, voy shiv lai sikal mi. Mati shtoichachi umatemi. Loi say, voy shiv lai sikal mi. Mati shtoichachi umatemi. Ibo bo bo yegesu ani ayami benivneso yeir altilo bo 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 yegesu ani ayami benivneso yeir altilo loi sei voi shiv loi sikar mi Mati shtoichachi umatemi Loi sei voi shiv loi sikol mi Mati shtoichachi umatemi Ibo bo bo yechesu ani yeyami Venivneso yeyer al deyelo Hey bo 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 yechesu ani yeyami Venivneso yeyer al deyelo sikol mi mati shtoichachi umatemi loi sei loi shiv loi sikol mi mati shtoichachi umatemi ibo bo bo yechesu ani ayami venivneso yeyer al tiyelo bo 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 yechesu ani ayami venivneso yeyer al tiyelo כפי שאתם מבינים לבד, לא כל ההקלטות של קרליבך היו כל כך מפוארות בעיבוד כזה מרשים. הוא כבר סך לי, ידידי וראי אליהו זלסקו, מגדולי, הייתי קורא לזה, מביני הקרליבך בדורנו, ממש, זה שלא מוותר על קוצו של יוד, בנוגע לשירים, סיפורים, דיבורים, מאמרים, וורטים וכל מה שקשור לרב שלמה קרליבך. סך לי לא מעט בעניין ה... מה שקרליבך אמר על האלבום הזה. אז אנחנו נמשיך הלאה לשיר פשוט שהרב חזר עליו כמה פעמים, שים שלום טובה וברכה. אגב, בעניין השיר ששמענו כעת, הרב חזר ושנה על בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר על תילה. כנראה ראה דברים שאנחנו לא רואים. We don't want
ואם כבר הזכרנו שלום, טובה וברכה, אז רגע אחד תנו לי לקחת אתכם לשיר אחד שלא היה שם באירוע, אבל אני רוצה להקדיש אותו לעם ישראל בכל מקום שהם. לרגל המצב בצפון ובדרום, בכלל מה שעובר על עם ישראל בחודשים האחרונים. אני מבקש מכם, תתחברו איתי בכל מקום שאתם, עד לב השמיים, מעומק הלב. בך, בטחו אבותינו, בטחו ותפלטמו. מוקדש לכם, ממני, וכמובן מרב שלמה קרליבך. משתדל בכל כוחי לא לשקר, אבל אשקר אם אומר כעת שאיני יבשה. בכיתי ביחד עם שלמה קרליבך, לא יכלתי לעצור את עצמי. מה אני אגיד לכם? בואו נחזור חזרה לאירוע. אז אחד השירים המיוחדים שהרב התעכב עליו, והרב אמר על השיר הזה שזה בדיוק ככה מקבלים מול מלכות שמיים, בדיוק כפי איך שהוא תיאר, איך ששלמה קרליבך מתאר את השיר הזה. וכולם מקבלים עליהם, יורדים מלמטה, אתה מקבל על עצמך את עול מלכות שמיים ואז עולים. שימו לב לשיר המיוחד הזה, וכולם מקבלים עליהם, שלמה קרליבך. כולם מקבלים עליהם, אוי מלכות שמיים. I'm a cable.
של שלמה קרליבך. זה לאחר המסיבה שעשינו בקסטל. ניפונוביץ' וערב רב של בנות. לחתוך את ההקלטה באמצע, כי יש לנו עוד הרבה מה להספיק היום, ואני גם ככה לא בטוח שאני אספיק את כל השירים ששרו שם באירוע. אז בואו נרוץ ישר לשיר הבא. ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. גם זה אחד השירים שהרב חזר על זה. ונאמר לפניו, ונאמר לפניו, שירה חדשה, ושוב ושוב ושוב, שלא נשכח. שהרב שר הרבה יותר נמוך מקרליבך, כמה שקרליבך לא שר הכי גבוה, הרב שר יותר נמוך מזה, הרבה יותר איטי מזה, ומאוד מאוד מפריע לו על כל צליל, שאולי אולי מישהו זייף בקהל, אז הוא עוצר את הכל, מתחיל מההתחלה, ובקש
לתקן, בבקשה להתחיל מההתחלה, עוד ועוד ועוד. ואחד השירים שממש התעכבנו, שיר מורכב קצת יחסית לשירי קרליבך, אבל כמה שהוא מורכב, ככה הוא מיוחד. ואני תפילתי לך השם את רצון. ענני, באמת אישך. And this is a little song. Vani sefilosi lecho Hashem lecho Hashem meis rotsoin Vani sefilosi lecho Hashem lecho Hashem es rotsoin Elohim berof chasdecho Anei כפי ששמעתם והבנתם, ניגון מיוחד מבית היוצר של שלמה קרליבך. אנחנו רוצים להגשת לפינת היידיש, וגם הפעם כמובן שלמה קרליבך, ביחד, יידיש וקרליבך. גוואלד שברידר, ניגון ישן, יש לזה כמה גרסאות מאיפה מקורו, אבל קרליבך שר את זה בחן שלו ובגישה שלו. גוואלד שברידר, גוואלד, אחים יקרים, מה אתם ישנים? הגיע הזמן לומר תהילים, הגיע הזמן לקום, להתפלל, ללמוד. אם אתה לא קם, אם אתה לא מתפלל, אם אתה לא אומר תהילים, מה אתה עושה בעולם הזה? ומה תענה לעולם הבא? Gewalt schebrider was schlaft ihr eins, zwei, drei, vier. Gewalt schebrider was schlaft ihr eins, zwei, drei, vier. Wachen sei zu sagen, tele mei, zwei, drei, vier. Sie scheint sei zu sagen. Kein Tillim, nur geschlafen. Zu was teugst du auf der Welt? Mit was wirst du kommen auf jener Welt? Gewaltige Brüder, was schlaft ihr? Eins, zwei, drei, vier. Gewaltige Brüder, was schlaft ihr?
sie scheint Zeit zu gehen, darf nen eins, zwei, drei, vier. Sie scheint Zeit zu gehen, darf nen eins, zwei, drei, vier. Nicht kein Tillen, nicht kein Davnen, nicht kein Davnen, nur geschlafen. Was teugst du auf der Welt? Mit was wirst du kommen auf jener Welt? Gewalt, Gebrüder, was schlaft ihr? Eins, zwei, drei, vier. Gewalt, Gebrüder, was schlaft ihr? Eins, zwei, drei, vier. Sie scheint Zeit zu gehen, lernen eins, zwei, drei, vier. Sie scheint Zeit zu gehen, lernen eins, zwei, drei, vier. Nicht kein Tillen, nicht kein Davnen, nicht kein Davnen, nicht kein Lernen, nicht kein Lernen, nur geschlafen. Was teugst du auf der Welt? Mit was wirst du kommen auf jener Welt? Oh, der Weichheit, Rabotai, Mord nach Hus. Seh, Kolein, Hakol. Gewaltsche Brüder, was schlaft ihr? Eins, zwei, drei, vier. Gewaltsche Brüder, was schlaft ihr? Es scheint Zeit zu sein, jeden eins, zwei, drei, vier. Es scheint Zeit zu sein, jeden eins, zwei, drei, vier. Nicht kein Tillen, nicht kein Daumen, nicht kein Daumen, nicht kein Lernen, nicht kein Lernen. Eigentlich nicht kein Jied. Zu was teugst du auf der Welt? Mit was wirst du kommen auf jener Welt? יש לקרליבך כמה וכמה גרסאות על השיר הזה, מהם בצלילים שונים ואף במילים שונות. וזה היופי, ואכן אצל קרליבך שזה תמיד שונה, ובזה אתם בטוחים שזה מכל הלב, כמו שהוא נוהג להגיד, עד לב השמיים. אז אני רוצה רק לאחל לכם, שיהיה לכם קיץ בריא, שניפגש בשבוע הבא, בפרק הבא, בקרוב, עם ידידי ורעי החזן חיים גנץ, ועוד אורחים נוספים, אני אשמח לארח כאן עוד הרבה. בינתיים עד אז, הרחמן, הוא ישלח לנו את אליהו הנביא זכור לטוב, ויבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. את ההתחלה של ההקלטה הבאה אתם כנראה מכירים. חובבי החזנות מוזמנים להקשיב להקלטה הזו בקשב רב, זה קצת מעניין. אתם מכירים את זה קצת בהתחלה מנוסח קבלת שבת, וההמשך מעניין ואף קצת מאתגר. קרליבך, להתראות. ובתחי הבדלה במוצאי שבת. אנחנו מחכים לאליהו הנביא זכור לטוב. אתם יודעים שאליהו הנביא לא בא עם הדלת סגורה, הוא רק בא עם הדלת פתוחה, עם הלב פתוח. בכן אחרי שבת קודש כל הלבבות פתוחות ומחכים לאליהו הנביא. הרחמן הוא ישלח לנו, הוא ישלח לנו את אליהו הנביא.
הנביא, את אליהו הנביא, זכור לטוב. רבותיי כולכם, Yeah.
Imasena no metzora to